היה קשה? למה אתם לא נכנסים, נבלות? למה? נראה לכולכם בפנים. למה אתם לא נכנסים? עצוב. אני החלטתי באמצע. סגור, תזמיני. תד מתמיד. סגור, נובי. אחד פלד, שתיים פלד. יצא מידל, יצא מידל, יא עיוור מאחורי. I feel like Kendrick Lamar. Bitch, please do not kill my vibe. I still freestyle when I write. Up the levels when I climb. Yeah, my clique get laxed. Send all my niggas to bed. All of this dreaming is sweat. I'm getting rich every day. Sleeping on me, I've been working on it. I'ma just run out of food. But super solid, I've been really rocking and walking by like I don't know her. I don't have no patience, I don't ever do no waiting. I ain't never getting slow. On my throne, I'm ancient. I'm a pull up to the link up. I don't need it. I'm a patient. עושה פייקטי? אה, נו, בסייד. תראו לי, למה לא חיכית? אחד סייד, אחד סייד. מת. ראית אותו? אתה תסמוק את זה? תקשיבו טוב, אתם לא מאמינים, אני רק עכשיו הבנתי, קלטתי. שיט, שיט, בואו. מת סייד בי. יש לנו הרבה שאת בטוח, כן, אתם לב. ואין את הכוונה. יש לכם, יש לכם. ונטה? איזה נייד. יש לך פול סמוק, פול נייד. טוב, עידן, קח את האור, נכון. קח את האור. אבו, אבו. מה זה? אני מדיג את הנשק. פלש מדהים. על הקון כזה. חלון, טוב. לכו לכיוון בימין. בסדר, שקט, נו. חלק אותה בימין. איזה בלוקים, איזה בלוקים. אחד, איזה שם. עוד אחד לך. היה.